היי בנות, אני רוצה להראות לכם איך נכנסים לאקדמיה שלנו ולמה אתם חייבות שתהיה לכם בטלפון. אז קודם כל, זה הקישור. אני לוחצת על האקדמיה, תראו איך זה נפתח. הדבר הראשון שאתן עושות זה הוסיפי למסך דף הבית. אתן מתקינות את האפליקציה. אז לחצתי על כפתור ההתקנה, כפתור הכתום, פה על הוספה. והנה הוא הוסיף את האקדמיה, אחרי זה אתם תלכו לדסקטופ ונראה שזה נמצא כאן. מי שמנויה לקורסים שלנו, אז כל הקורסים נפתחו, כל אחת לפי המנויים שלה, עדכנו הכל, מהמם. מי שלא מנויה, יכולה ללכת פה לתפריט, ללכת לקורסים שלנו, בסדר? אתם בעצם תגיעו פה לדף הבית. ומה שקורה כאן, מעבר לקורסים שיש לנו בתשלום, יש לנו גם ממש אזור של מלא מלא תוכן חינמי. אז הנה, כל הדברים האלה. רגע, אני אראה לכם. רגע, הנה, תכנים חינמים. אז יש פה תכנים של העצמה וחיזוק מנטלי. תכנים מהממים מתאימים ללכת איתם בהליכה בחוץ, להקשיב, לשמוע. הנה, דרך הטלפון אתם נכנסות. בואו רגע סתם ניכנס בשביל הקטע, אני נכנסת, יש לנו פה את התוכן של הקורס, של התכנים, אני לוחצת על אחד מהם, ובעצם אני ממש רואה כאן, זה לצורך הדוגמה, איך להתמיד אחת ולתמיד באורח חיים בריא, ומכאן, מהכפתור הזה, אני יכולה לעבור לשיעור הבא. בסדר, וככה אתם בעצם תוכלו שיעור קודם, שיעור הבא, לדפדף. בואו נחזור אחורה, אני לוחצת פה על הדבר הזה, בסדר? ואני יכולה לראות פה את כל השיעורים, בסדר? את כל השיעורים של העצמה מנטלית, ולבחור מה שבא לי, אז לא חייב רק דרך מה שהראיתי מקודם. ואם אני רוצה, לחזור אחורה, אז אני רגע אכנס דרך האפליקציה, בסדר? אז בואו נמצא אותה, כי כשזה דרך האפליקציה זה הרבה יותר קל, אז הנה האפליקציה. מה שאני עושה עכשיו, אני לוחצת עליה, ואני עושה, רגע, לא, איך אני מעבירה את זה? זה טלפון שאני לא כל כך מכירה, רגע. בגדול אני רוצה להוסיף את זה ללוח ללוח שאני, שנפתח לי, שאני אוהבת להיות איתו. בוא נראה אולי ככה. לא, לא נותר מקום פנוי. טוב, לא משנה. בטלפון שלי הצלחתי לעשות את זה. אני רגע אשים לנו את זה לפחות באמצע, שזה יהיה פה. אז הנה אתם רואות, האקדמיה של מזל כהן. אני נכנסת פנימה לאקדמיה, ואני הולכת פה לתפריט, הקורסים שלנו. בסדר? אני חוזרת לתוכן החינמי. סתם דוגמה, בואו ניכנס עכשיו לתוכן אחר, נגיד תוכניות טלוויזיה עם מזל. כל מה שיש כאן זה הכל ערך, בסדר? ואני הולכת לפה, אוקיי? וזה בעצם אותו דבר, שיעור הבא, שיעור שני, הכל פתוח, הכל נורא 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 מדויק. אני חוזרת לפה, ואני יכולה גם פה, אם יש עוד שיעורים, אז אתם רואות לדפדף גם פה. ובואו נלך אחורה, אם אני רוצה לחזור אחורה, אני פשוט חוזרת ככה אחורה. והולכת פשוט בין כל הדברים, שוב, יש כאן תזונה קלה במהירות, מלא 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 הדרכות, ריכוז של באמת כל כך הרבה תוכן מהמם, רק מהתוכן הזה אתם יכולות ללמוד ולעשות הרבה שינויים. אז רק דבר אחרון, בואו נראה בדיוק מה יש לנו כאן מבחינת התוכן החינמי. אז יש לנו כאן העצמה וחיזוק מנטלי לחיות אורח חיים בריא, חיטוב ועיצוב הגוף, טיפוח טבעי של אור הפנים ובאופן כללי גם טיפוח טבעי. תוכנית הלייפסטייל, לחיות בריא זה קל, תוכניות עם מזל כהן ולקוחות ממליצות, תזונה בריאה בקלות, ניקוי רעלים בקלות, מתכונים בריאים בקלות, אוקיי, כנסו למתכונים. ואם אתם רוצות לדבר איתנו, יש פה כפתור של וואטסאפ. ודבר אחרון, אם אתם תיכנסו בהתחלה, בעצם מה שיש כאן זה את המסלול שאפשר לעבור איתנו, הדרך להשגת גוף החלומות שלך אחת ולתמיד, בסדר? אז זה המסלול המומלץ של סדנת ניקוי רעלים, זה השלב הראשון, 4 ימים. בעזרת השם באוגוסט תהיה לנו סדנה כזו, מיד אחר כך אתם תוכלו להמשיך ללימוד ויישום שיטת האכילה שלנו, שזה עושים את זה ב3 שבועות. אחר כך יש קורס פרימיום, שהוא ממש עוזר לבוגרות השיטה, להטמיע את השיטה ולרד במשקל. הפוקוס כאן זה ירדה במשקל, ממוצע בין 6 ל-15 קילו, ואחר כך מועדון בוחרת לאכול נכון, מועדון חודשי מתחדש, שימור התוצאות, התקדמות מתמדת, סביבה תומכת ומעצימה. ובעצם פה יש את כל הקורסים, הכל מסודר,
ואני אגיד משהו אחד, קורס אחד שהוא בעצם, הוא כלול רק במועדון המשך, אבל אפשר גם להצטרף אליו באופן נפרד כבר מעכשיו, זה מועדון הקסמים לבישול בריא. בסדר? אתם יכולות ללחוץ כאן, אתם תקבלו את כל הפרטים, אתם רואות, זה סגור. אז אם אני רוצה לראות את ה... איזה קטע, רגע, אני לא רואה פה, טוב, אני צריכה לסדר את זה. בכל אופן, זה אמור להעביר אתכן לדף מחירה. בוא נראה אולי זה מפה, לא, בסדר, אנחנו נסדר את זה, ואני רוצה לבדוק פה עוד איזה משהו קטן, רגע שנייה, הבנתי, טוב, בסדר, אני אסדר את זה, יש פה איזה משהו, זהו אלופות, תהנו, זה לגמרי בשבילכן, יש פה גם חינם, גם בתשלום, אתם פשוט מוזמנות באהבה, להוריד את האפליקציה ולשמור לכן אותה ולנות ממנה.